אז יודעים שצריך להסתובב ככה ולהסתגר לה. עמית? עם החולצה עד לפה. עמית, אתה מסתיר. עמית, עוד שפה. בוקר טוב. לא, את צריכה לראות את המעורות. אני אראה בווידאו. אנחנו נעימה תנך. עכשיו נגיד יש פה איזה אבזרים לילד. על הכיסא, על הכיסא של אחד הילדים. היה שולחן של אחד הילדים. שמואל אי. אוקיי, אנחנו למדנו על אלקנה שהיו לו שתי נשים. האחת חנה, והאחת... פנינה. יפה מאוד. עכשיו, אנחנו יודעים שחנה... עקרה. יפה, שמה זה אומר? שהיא זקנה. שהיא לא יכולה ללדת ילדים. נכון. ופנינה, יש לה ילדים, אבל מה היא עושה? היא מציקה לחנה. יפה מאוד. ולמה? אבל היא עושה חלק מהסיפור היותר, מה את רוצה? הוא יותר אהב את חנה. בפנינה, סבתא, גנאה בת. יפה מאוד! איזה שיטה! מי שעושה שיעורים, כמובן אומר יודע. והוא נתן לה מנה אחת. אפיים! שזה אומר שמנה אחת אפיים זה גם מנה עוד אחת כי הוא אוהב אותה. איך אתה יודע את זה? אה, מה? הוא מבין, הוא מקשיב! הוא מקשיב כדי לחכות את המורה. מנה עוד אחת זה כאילו... זאת אומרת, הוא מקשיב כפול, גם לתנועות, גם למילים, גם להבעות, משהו, אתה משהו, יונתן. ואז, טוב, אני אקצר את השיעור, לרשום על הלוח, אבל אני רוצה אחר כך את המורה לערבית. אוי, המורה לערבית. נכון, הכי כיף לבוא אצל המנהלת השיעור, תמיד או מתבקעים או מתקצים.